טוב, צהריים טובים לכולם. אני מברכת על קיום המפגש הזה ומודה קודם כל למרכז השלטון המקומי שמכיר בתחום השפע והתפעול כאחד מהמרכיבים החשובים ברשויות. אני מודה גם למשרדי הממשלה ומשרד הפנים שהציב את התחום כאחד מתחומי הליבה של הרשויות. נמצאים איתנו נציגים מתחומי הפיתוח המתקדמים של אמצעי טכנולוגיה ובינה מלאכותית, ואנחנו רוצים לאתגר אתכם כדי להגשים את החלומות שלנו, שהם גם בעצם החלומות של הנהלות הרשויות, של נבחרי הציבור והכי חשוב של התושבים. בתפקידנו אנחנו מנהלים שגרות של פעולות של תפעול שונות, מבוססות טכנולוגיה בסך הכל מאוד פשוטה. לפני 10 שנים צ'יפים בפחי אשפה נדמו לנו כמדע בדיוני. אז לא תלוש לשאול אתכם מה עשוי להיות הזוי ודמיוני בעינינו היום ואתם כבר עובדים עליו. כמובן שזה יהיה בהקשר של נושאים של שירותי השפע שלנו. מי רוצה לענות ראשון? היי, צהריים טובים. לי קוראים יואב לודמר ואני מחברת SMBIT וחברת אקרון. אני רוצה להיות מאוד קצר ולספר לכם מה הולך להיות בעוד 5 שנים. אנחנו היום מדברים על עידן המידע. בהרצאה הקודמת פה דיברו על מידע ועל הבטחת מידע, שזה נחמד. אתם בעולם השפע שופעים במידע. אתם נמצאים ברחובות, אתם מצלמים אותם, אתם עוקבים אחרי פחי האשפה, אתם חיים על המון המון מערכות שפזורות בתווך העירוני. העתיד מדבר על זה שהנתונים שאתם היום תדעו להביא דרך המצלמות וכל החיישנים הם הנכסים המשמעותיים ביותר שלכם כמייצגים הראשיים של העירייה בשטח. הנתונים שאתם היום יודעים לאסוף הולכים להיות הכלי שבעזרתו אתם תוכלו לייצר תובנות בחיסכון, בייעול, בקדמה, בשירותים חדשים שלא חשבתם עליהם היום. עולם האפליקציות שאתם היום מכירים, האפליקציה של הפחים, האפליקציה של מערכות אחרות, הולכות להיעלם. מה שהולך להיות בעתיד זה בעצם מערכת מחשב אחת שתשב בעירייה, תקבל את כל הנתונים מכל המערכות ותאפשר לכם ממש בשפה טבעית, כמו שאתם מדברים עם אלקסה או מדברים בצ'אטבוט, לבוא ולדבר עם איזו ישות אינטליגנטית בתוך המחשב. אני יודע שאתם אומרים כרגע, וואו, בטח חוזה, זה לא הגיוני, אבל תחשבו בדיוק מה שליזי אמרה, מה היה לפני 10 שנים ומה יש היום. מי חשב שלפני 10 שנים אי אפשר לקחת פח אשפה ולשאול אותו כמה הוא מלא. אז העתיד מדבר על זה, ותכף יעל תדבר על זה, כל הנתונים שבאים מהמערכות יצרו עושר תפעולי מדהים גם בחיסכון, וגם לקדמה. עודד צלע, מנהל אגף תפעול ולוגיסטיקה בעיריית חריש. רציתי לשאול אותך, יעל, כיום הרשויות המקומיות יש המון תביעות של מפגעים במרחב הציבורי, והיינו רוצים לראות איזה טכנולוגיות יכולות למנוע את המפגעים ואת פניות התושבים למוקד ובעצם לייצר לתושבים איכות חיים טובה יותר. למנוע מפגעים זה... לא למנוע את המפגעים, אלא בוא נאמר להיות פרואקטיבי, להיות פרואקטיבי ופשוט לטפל בהם לפני שהתושבים נתקלים בהם או לפני שהם פונים למוקד. אז באמת כמו שדיברנו מקודם, אני רק רוצה לומר שיעל גם מתכננת ערים, אז... תודה רבה. שכחנו לציין זאת. אז חשוב לה באמת מה שקורה בעיר. נכון, אז בעיקרון מה שאנחנו מדברים עליו זה טכנולוגיות שמאפשרות לחזות מראש איפה סיכוי גבוה שיקרו מפגעים, ובצורה הזאת לאפשר לכם, לעיריות, לפעול כדי למנוע הרבה מהן. וזה בעיקר על ידי באמת לקחת דאטה שקיימת מתשתית שקיימת ברוב הערים של וידאו ולהוציא ממנה את מה שצריך כדי ללמוד ולחזות ולמצוא דפוסים שקורים שוב ושוב ומובילים לאותם אירועים שאתם מנסים למנוע או אגב לעודד. כאילו יש גם, אפשר גם לזהות דפוסים שמובילים להתנהגות שהיא נכונה ושהיא רצויה ושהיא מה שאתם מנסים, כמו למשל מחזור
מחזור זה משהו שעיריות רוצות לעודד תושבים לעשות, וגם זה אפשר להפיק מוידאו, אם יושבים מספיק זמן ומוציאים את הדאטה ולומדים מה מוביל. אז אני רוצה לחדד בעצם את מה שאמרת, כי אני לא חושב שכולם מבינים את זה. אני אתן סיטואציה, אכלוס של דירה חדשה, בעצם בא המוביל, מעלים את כל הריהוט, את כל הקרטונים, ובסופו של דבר התושב מוציא את כל הפסולת, לא בימים הסדורים. ואיך את חושבת שאפשר להתמודד עם זה ובטכנולוגיות העכשוויות, ואיך אנחנו הולכים לראות את זה בעוד 5 שנים או עשור, כמו שיואב וליזי דיברו? אז אם אתה יכול להסתכל מספיק זמן על רחובות ולזהות למשל שכל פעם שנעצרת ברחוב מסעית של המנח ומביאה למישהו מזרון חדש או מיטה חדשה, אז אתה יכול לצפות שתוך, עכשיו אתה יודע, אני מספרת סיפור שהוא מובן מאליו, תוכל לצפות שתוך יממה או פחות אפילו יופיע מזרון ברחוב. וזה סצנריו שאנחנו יכולים לדמיין אותו, כי אנחנו יכולים לדמיין אותו כי הוא הגיוני. אבל באמת אם תצפה מספיק זמן בקטע של רחוב, תלמד עוד הרבה מאוד סצנריוים שפשוט יובילו אותך להבין בדיוק מתי אתה צריך ללכת ולפנות, או מתי יש סיכוי סביר מאוד שיהיו מפגעים שתצטרך לפנות. וכמו שגם אמרנו מקודם, יהיה לך יותר קל לנהל את המשאבים שלך, כי אתה יכול גם לצפות למשל שיש עונות מסוימות בשנה שבהם הרבה יותר אנשים מפנים רייטים לעומת עונות אחרות, ואז אתה יכול לנהל את הביקושים שלך לציוד פינוי או מה שצריך. אז ברשותכם דווקא אני אחדד את מה שאמרה יעל וככה את מה שדיברנו עליו מקודם, וככה תשארו, אני חושבת שמה שאת המאבקים שיש לכל אחד מאיתנו בתוך הרשויות הם די דומו, הם מאבקים די דומים, מאבקים על תקציב, מאבקים על תכנון נכון, על בקרה נכונה. ואם אנחנו יכולים לבוא בעוד, גם אם זה בעוד עשור, אבל אם אנחנו יכולים לבנות את תוכנית העבודה שלנו ואת המכרזים העתידיים שלנו שיהיו מבוססים בעצם על מה שיעל אומרת, אם יש נתונים שנאספו והיום יודעים, אנחנו יודעים אחרי שנה שלמה של מעקב, אותה מערכת של בינה או של ניתוח שיעל מסוגלת לעשות, היא יכולה להגיד בשכונה מסוימת או באזור מסוים, בעיר מסוימת, פה אתם צריכים כדי להתמודד עם פסולת הגושית, עם מרימות של גזם, אתם צריכים 2 משאיות ביום, 2 מנופים ביום, לעומת שכונה אחרת או אזור אחר באותה עיר, ששם כדי להתמודד אתם צריכים 5 כלי רכב. וכשאנחנו נבוא ונגיש ונציג את תוכניות העבודה שלנו ואת הדרישות התקציביות, אנחנו מבססים אותם על נתונים. במידה מסוימת אף אחד לא יכול להתמודד ולהתווכח איתנו. אף רשות לא יגיד, אוקיי, אם צריך 3 משאיות כדי לפנות ואני אתן לך רק 2 משאיות, אז תשאירי את מה שאת לא מסוגלת ברחובות. זה לא הרמה וזה לא הכיוון שאנחנו רוצים ולא השירות שאנחנו רוצים לתת לתושבים. ואני מסתכלת על זה גם הפוך. אם אנחנו יודעים בדיעבד תושב שפונה למוקד עירוני ואומר, אני הוצאתי את אותו מזרון היום בשעה, או אתמול בשעה 8 בלילה, והיום עברו ולא אספו אותו, תהיה לנו את הדרך להגיד לו, א', אתה הוצאת אותו היום בשעה 8 בבוקר, התבלבלת קצת, זה יום האיסוף ולכן בשעה 7:30 המשאית כבר עברה. הכלים האלה יכולים לתת לנו, אותם מערכות מאוד מתקדמות יכולים לתת לנו את הביטחון גם במערכות, בדרך שלנו לבקרה. ולי בעיניי חשוב לא פחות ואפילו יותר זה באמת ההיערכות מבעוד מועד והיכולת לתכנן גם את האמצעים שאנחנו צריכים, גם את המכרזים שלנו וגם את התקציב בהתאם לנתונים מאוד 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 מוחשים. מדהים. אני רוצה להפנות את השאלה ליואב. לא מזמן משרד התקשורת אישר את תשתית לורה, זה בעצם תשתית של אינטרנט אוף טינגס, של כל החיישנים שמדברים תחת אותו פרוטוקול ואותה תקשורת ויכולים לייצר לנו מנגנונים ו דשבורדים וגרפים ותוכניות עבודה אוטומטיות. אז אני אשמח לשאול את יואב, מה כבר קיים עכשיו ולאן השוק הולך בעוד כמה שנים?
אז באמת בשורה, וסתם במקרה יושבים פה שני אנשים שהם אמונים על הנושא הזה, מנכ"ל משרד התקשורת לשעבר ובכיר במשרד שעמלו שנים על ההסדרה של הנושא הזה, ואני אספר לכם מה באמת היום קורה בשטח ומה יקרה. אז אם נדבר טיפה על דוגמה מעולם התוכן שלכם, אתם אחראים על גינות הציבוריות, נכון? גינה ציבורית זה מקום צורך משאבים כמו מים וטיפול וכיסוח. מצד שני, הוא משרת את האנשים באופן שונה בתוך החודש והשנה, בהתאם לעונות השנה ולהתנהגות של התושבים. ואנחנו היום עם חיישני הלורה ועוד חיישנים נוספים, ואני עכשיו אספר לכם איך אתם היום יכולים לייצר, איך תוכלו לנהל את הגינות ואת הפארקים שלכם בעתיד בעזרת טכנולוגיה מהסוג שאנחנו מדברים עליה, טכנולוגיה עתידנית. אז קודם כל, רק במילה קטנה, מדובר במערכת שנקראות מערכת של מערכות. המערכת של יעל לדוגמה, שיודעת לנתח וידאו מעולה ובעצם לספר לכם מה קורה בתמונה, זה פן אחד של הסיפור. מצד שני, אם אנחנו מתומנים בקרקע חיישנים בעומקים שונים שיודעים להגיד לנו מה רמת הרטיבות בדשא, זה אומר שנוכל להגיד לגנן או למחשב ההשקיה, אחי, אתה משקה או מעט מדי או יותר מדי, כי אם השורשים של הדשא מגיעים ל-40 סנטימטר והמים מגיעים ל-60, אז בזבזתם שליש מהמים, נכון? עכשיו תארו לכם את אותו פארק ציבורי, הבנו איך להשקות אותו, אנחנו יודעים להביא את הדשא עם המינימום של המים והכיסוח למצב אופטימלי. עכשיו, איך אתם משקים את הדשא הזה? מתי אתם משקים אותו? היום אני בטוח שיש מחשב השקיה שנפתח בזמן מסוים, נסגר בזמן אחר. האם הוא מרטיב את הכביש? האם בשדרה ציבורית המטרה נפתחת, כפי שעושה מקלחת בוקר? אז במערכות של יעל היא תוכל לבוא ולהגיד, חברים, המטרה מספר 7 בציר הזה, היא מרטיבה את הכביש, זה גם מסוכן וגם מבזבז, נכון? אם נחזור לפארק שלנו, אז אנחנו יודעים להשקות את הדשא באופן אופטימלי, אבל מתי אנשים משתמשים בו? אז בקיץ יש לנו ילדים עד 2 בבוקר, ובימים רגילים, ב-6 בבוקר כבר מגיע מישהו לטייל עם הכלב. אנחנו רוצים שבכל השעות האלה, כשהן משתנות בפני השנה, הדשא יהיה יבש. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הנתונים מהמצלמות, לוקחים את הנתונים מהפאבליק ווי-פיי, לוקחים את הנתונים של מה שהדשא רוצה, לוקחים את הנתונים של מזג האוויר למחר, אולי יהיה שרב, אולי כדאי שנשקה יותר, אולי מחר יהיה גשם, אין צורך להשקות. לוקחים את המערכת העירונית שדיברנו עליה קודם, היא המערכת החכמה הזאת, היא מקבלת מידע מכל העולמות, כולל מהחיישנים, ומייצרת לכם גם חיסכון ובעיקר איכות שירות הכי טובה שיכולה להיות. עכשיו, כמות החיישנים של עולם הלורה, ואגב לורה זה הלחם של long range, היא עצומה. כל דבר פיזיקלי שאתם יכולים לחשוב על דעתכם ניתן לנטר במערכת. המערכות האלה מצטיינות בשני פרמטרים משמעותיים. הראשון, לא צריך תקשורת, לא צריך סלולר, לא צריך שום דבר, זה משדר לבד ברשת העירונית הפרטית, שהיא גם טובה בחירום. ודבר נוסף, המערכות האלה עובדות הסוללה. זאת אומרת שאתם שמים חיישן בקרקע, או חיישן באיזה תא שירות, או ארון שירות, או ארון תקשורת, או פח, או פח השפעה, או עגלה ניידת, או מסעית תאות, כל המערכות האלה עם סוללה אחת תעבוד בין 5-10 שנים ללא החזקה. וזה אומר שזה הכלי שלכם לבוא ולנטר את המרחב הציבורי באופן דיגיטלי, לקחת את המידע, לאבד אותו ולייצר תובנות לחיסכון ולתפעול יעיל. מה שיואב פה תיאר זה בעיניי משהו מדהים, כי אם היום מנהלי התפעול והשפע מייצרים שגרות ניהול של אותם כוח אדם שבעצם מתרוצץ ברחבי העיר ומנטר אותו בצורה ידנית או באמצעות הטלפון הסלולרי או באמצעות תוכנת מוקד, אז פה אנחנו מדברים על חיסכון בעלויות, אנחנו מדברים על חיסכון בכוח אדם, אנחנו מדברים על תהליך אוטומטי שקורה, וזו בשורה, זו בשורה מבחינתנו, כי אם היום עובדי השפע זה עובדי כפיים, אז בעוד כמה שנים עובדי השפע יהיו עובדי הייטק לכל דבר, ויאפשרו בעצם לתפעל את העיר ולתת שירות לתושב, שירות מקסימלי, והתושב באמת ירגיש את זה, ואותם עובדים יוכלו בעצם להתעסק ולייצר עוד פתרונות שרק ייצרו איכות חיים טובה לתושבים. ואני אמשיך את איכות החיים שעודד מדבר עליה, כשאנחנו משקיעים
בהתקנות של הצללה לדוגמה. אנחנו מכירים את זה, אנחנו מביאים את הקבלן, ואנחנו, זה לא תמיד מתוכנן נכון, או לפעמים אחרי שהשקענו כל כך הרבה, מתחילות להגיע לתלונות של חברים, עשיתם לנו טוב, אבל לא תמיד הכי טוב. אז גם פה יש לנו, יכולה להיות בשורה, ויכולה להיות בשורה שתשמש אותנו, ושוב אני אומרת, בעינינו לפעמים זה נראה לא הגיוני, שמישהו יכול לתכנן עבורנו יותר טוב מאיתנו, כי אנחנו מכירים את השטח, ואנחנו לכאורה יודעים, אנחנו והעובדים שלנו הרבה פעמים יודעים יותר טוב מכולם, או חושבים שאנחנו יודעים, ואנחנו מאוד בקיאים, אבל גם בזה יכולה להיות בשורה אחרת. יעל. נכון, אז אחד הפרויקטים שאנחנו עובדים עליהם כרגע, עם הטכניון, זה בדיוק על זה, זאת אומרת, על איך אנחנו באמת משתמשים באותה, באותה דאטה שאנחנו מוציאים מוידאו, כדי להבין איפה יש צל ואיפה יש הרבה תנועה של אנשים, בשעות שבהם צריך את הצל, כי לא מעט קורה, שאתה סיפרת לנו, שמתקינים צל, אבל הצל בדיוק נופל ב-4 אחרי הצהריים, כשצריך אותו, כשהילדים יוצאים מהגן, הוא נופל דווקא על הצד הלא נכון של הגינה. ולכן להשתמש בדאטה מוידאו כדי לתעדף ולדעת איפה יותר ופחות דחוף להתקין הצללה בעיר, זה גם אחד היתרונות שאפשר להפיק מאותה דאטה. תודה. יש למישהו, לפני שאנחנו ממשיכים, יש למישהו מהקהל ככה שרוצה לשאול? בבקשה, לשאול, לחלום, זה המקום. מצוין. לפני שיואב יענה, אני אשמח אם תוכלו לסגור את הדלתות, כי הטופים שם מייצרים לנו רעשים פה, ואנחנו לא שומעים כל כך טוב. אוקיי, אז הרמת לי לאחלה שאלה. אני מאז, בחמש השנים האחרונות, הפכתי למומחה בקרינה של וי-פיי, ואני שוב מפנה את הזרקור לשני האדונים שיושבים שם במשרד התקשורת לשעבר. הם בתור רגולטורים, הם לא מקשיבים לנו, אבל בתור רגולטורים, אני אגיד את זה בשקט, הם עשו לנו את המוות בלאשר ציודים בישראל. אני יכול להגיד לך, למרות שיש לי פוזיציה בנושא הזה, כל הציוד שנכנס למדינת ישראל עובר את התקנים הכי מחמירים בעולם. אני יכול להגיד לך שאם לדוגמה אתה מדבר על וי-פיי, אז פרט, יש לך טלפון סלולרי? אז אין לך בכלל סייל בעניין. כמות הקרינה שאתה באופן אישי נחשף אליה היא בעשרות ומאות מונים מעבר לכל קרינה שאתה יכול לדמיין אליה במרחק הציבורי. ואני אגיד לך מעבר לזה, אם אתה קצת מבין בפיזיקה ונראה לי שכן, אז הקרינה דואכת ככל שמתרחקים בשורש ריבועי. זאת אומרת שכשכל אחד פה שמסובב עם טלפון סלולרי הוא מה שנקרא מוקרן בסדרי גודל מעל. עכשיו, כל הציודים של החיישנים והווי-פיי והמצלמות לא מייצרים שום מפגע, נהפוך הוא. כשאתה היום נמצא בתווך של ווי-פיי והטלפון שלך מדבר עם הווי-פיי, אז הוא עובד פחות חזק כי הוא קרוב אל הווי-פיי. אם אתה עובד מול אנטנה סלולרית מאוד מאוד רחוקה, הטלפון שלך מאוד מתאמץ להגיע. כך שהסר דאגה מלבך, כל הציודים בישראל נמצאים בסף הכי נמוך שיכול להיות, ואין שום חשש ודאגה בנושא. נקודה. שאלה נוספת? אני חושבת שאנחנו מתרכזים הרבה בנושאים של מצלמות. השאלה אם יש טכנולוגיות נוספות שהן לאו דווקא מצלמות, איך רחפנים יכולים לעזור לנו, איך אמצעים טכנולוגיים נוספים, האם יש שימוש בלוויינים, האם יש שימושים נוספים שיכולים לעזור לנו לייעל, לתכנן את העבודה שלנו באמת בהתבסס על אמצעים שלא חלמנו עליהם פעם. אנחנו, אני נורא חשוב לי לא לדבר על מה שמאוד ידוע לנו, אלא באמת לחלום,
כי אם לא נחלום, לא יהיה לנו את מה שאנחנו, בעצם שהוא יהיה מעבר למה שאנחנו יכולים לחשוב לבד. כי אנחנו יכולים לחשוב, אבל אנחנו לא יודעים איך. האמת היא שמהסיבה הזאת בדיוק אני דווקא חושבת שצריך ללכת ההפך. אותי מעניין לשמוע מה כואב לך ומה הבעיות שלך. מגניב. כי את יודעת, לדבר על טכנולוגיות אפשר מלא, יש המון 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 ומלא מלא תחומים ומלא כיוונים. אבל אני האמת חושבת שצריך להיות הפוך. את צריכה לספר לנו מה קשה ועם מה את נאבקת. ואז אפשר למצוא את הטכנולוגיה שהכי מתאימה כדי לעזור לך לפתור. לך ואת כמייצגת מבחינתי אנשים, את כל האנשים שאת מובילה אותם, כל אנשי שפע למיניהם, ואתם מתמודדים עם הרבה מאוד אתגרים, ואתם מנהלים את אותו מרחב ציבורי. ואותו מרחב ציבורי עכשיו, ממש בשנים האלה, הופך להיות כל כך הרבה יותר ניתן לבקרה, ניתן לניהול. זה נהיה הרבה יותר נגיש וקל, אז זה יותר כזה מבחינתי לפחות, העניין זה לשמוע מה הצרות שלכם בעצם. אני יכולה לדבר על זה שלושה ימים ברצף. תראו, אם אתם שואלים אותי, אז כמו שבאמת, כמו שהיום נהג שמפנה פחים תמונים, אם אתם יודעים מה זה פחים תמונים, נהג נכנס למכונית, אבל בגלל שיש שם את אותם צ'יפים של הזיהוי, אצלנו לפחות בנתניה, הוא נכנס לאוטו, המסלול עבודה שלו, הוא בכלל לא שולט בו. יש אפליקציה, יש לו מסך, האפליקציה מתכננת לו את מסלול הנסיעה לפי כמה שהפחים מלאים, והוא יוצא לעבודה. והכל מתועד והכל מנותר מרחוק. אם את שואלת אותי, הייתי רוצה שאותו דבר יהיה בנושא של ערימות של גזם ופסולת גושית, שיבואו מסעיות, יקבלו על בסיס מיפוי שקיים, יקבלו תוכנית עבודה, ואם יודעת אותה מערכת שבעיר הזאת או ביישוב הזה יש עכשיו שלושה מנופים, השלושה מנופים האלה בהתאמה למה שהמצב בשטח תיעד, תכין להם תוכנית עבודה ותיתן להם את התוכנית שבסופו של דבר אנחנו יודעים שטיפלנו בהכל. כנ"ל כמו שעודד דיבר על מפגעים בכבישים ומדרכות. וזה עוד תחום שגם אנחנו תמיד אחר כך נטבעים עליו, נדרשים לשלם פיצויים, אם נוכל לזהות אותם לפני, להוציא פקודות עבודה לקבלנים או לעובדי עירייה, זה לא משנה, להוציא פקודות עבודה ולדעת שאנחנו את מה שזיהינו היום או זיהינו בשבוע האחרון, בשבועיים הקרובים הוא כבר טופל, אז אנחנו עשינו את הכל, את מה שמצפים מאיתנו, הרבה יותר טוב, הרבה יותר יעיל והרבה יותר מוכח, הרבה יותר קל לנו להוכיח את מה שעשינו ומה האמצעים שנדרשים לנו. אני רוצה קצת להתייחס. אני כמנהל, שאני מגיע למשרד, אז הדבר הראשון שאני מגיע, אני מתחיל לבדוק אם כל העובדים הגיעו, אם כולם נמצאים, אם המסעיות נכנסו. בעצם משעה 6 בבוקר אנחנו דואגים איך שהתושבים מתעוררים, לראות שבאמת אנחנו יכולים לתת להם את השירותים ולטפל במרחב הציבורי כמו שאנחנו צריכים ובהתאם לתוכניות העבודה. והדבר הזה קשה, כי זה עניין של תיאומים וטלפונים ולראות את המנהלים שמדווחים למנהלים בשטח וכו' וכו' וכו'. וזה הסדר יום שלנו, ובנוסף לזה פניות ותושבים, ובוא נקרא לילד בשמו. לא תמיד התושבים מסמפתים את הרשות ותמיד יש להם טענות, ודווקא אני חושב שהעתיד שלנו הולך להשתנות באמצעות המערכות הטכנולוגיות. לא תמיד, לא, קורה ולא מעט שיש בעיות של מסעיות שנתקעות ויש איחורים ולפעמים השירות לא מגיע בזמן, ואני חושב שהתושב שהוא בעצם שאנחנו משרתים אותו והוא במרכז, אז אנחנו באמצעות הטכנולוגיה הזאת אנחנו צריכים לייצר להם את היכולת ולדווח להם. אני בטוח גם כתושב וגם כמנהל שאם אני הייתי מקבל מהרשות שאני מתגורר בה, היום פינוי האשפה מתעכב בכמה שעות, עמך הסליחה, אנחנו ניתן לך את המענה בעוד איקס שעות. אני חושב שאני אחד יותר סבלני, שתיים אני אבין כתושב שאופה מתייחסים אליי ואני לא צריך להמתין למוקד ולפתוח פנייה וכן טופל ולא טופל וכל המרמורים וכל התסכולים. אני מאוד מאוד אופטימי לגבי הטכנולוגיות
ולגבי השינוי שהתחום של תפעול והשפע ברשויות מקומיות הולך לעבור בשנים הקרובות, אני כבר רואה את הדברים האלה. ממה שאני שם לב שיש כל מיני פתרונות שהם נישתיים לנושאים מסוימים, והרודמפ שלי כמנהל זה לראות בעצם דשבורד אחד אחוד שאני נכנס בבוקר ואני רואה את כל השליטה בעיר ואני יכול להבין איפה דברים עובדים ואיפה דברים לא עובדים, ופשוט להשקיע את האנרגיה שלנו בדברים שלא עובדים ולתת את הפתרונות לתושב. ככה ואני בטוח שזה בשנים הקרובות יהיה, ואני אשמח אם יואב תוכל קצת לתת לנו בהיבט של התושב מה כבר יש לנו. אוקיי, אז אני חייב לומר שאני יכול לבוא ולעודד אותך שיש היום מערכות כאלה, והתפיסה שאתה הצגת אותה היא בדיוק אחת התפיסות המובילות היום של מערכת של מערכות, ובדיוק מה שפירטת, שאתה רוצה לראות בדשבורד אחד את כל העיר, את כל המערכות, ולקבל החלטות בזמן אמת מבוססות נתונים. ואנחנו היום באחת החברות של הקבוצה באמת מפתחים מערכת כזאת שנקראת אקרון. אגב, יש כתבה נרחבת בו בירחון שהוצא לקראת התערוכה, ואני יכול להגיד לך שגם מתקשר למה שליזי אמרה קודם, נושא הרחפנים, נושא המצלמות, נושא החיישנים, נושא הכניסה לעבודה של העובדים שלך, ה-GPS של המסעיות, כל המרכיבים האלה נכנסים למערכת אחת. ואני אגיד לך מעבר לזה, העתיד מדבר על זה שאתה לא תצטרך לבוא ולנתח את הנתונים לבד, אלא התוכנה תעשה זה באופן עצמאי ואינטליגנטי. כי מה אחת הבעיות היום? בדיוק כמו שאתה אמרת, יש המון המון מערכות, כל מערכת מגיעה עם הדשבורד שלה, היא רואה כמו בראיית קשית, היא רואה את הפחים, נגמר הסיפור. זה רואה את המצלמות, זה רואה את ההבטחה, לזה יש מצלמות של ביטחון, לזה יש מצלמות של משטרה, לזה בכלל יש בעיות אחרות, והמידע הזה לא זורם בתוך העירייה מצד לצד. עכשיו, אתה כאיש שף אומרים לך, מה אכפת לך אתה מהמצלמות בכניסה לעיר? אבל אתה אומר, חברים, אם אני רואה את המסעית שלי שהגיעה בשש, אז הוא לא יכול לספר לי סיפורים על זה, או שאם מחר יעל תוכל, יעל, אם היא תוכל מחר לזהות את המשקל של המסעית ביחס לשקיעה של הצמיג. אתם יודעים, המסעית באה לעיר, היא ריקה, הצמיג שלה הוא ככה, מעלים 8 טון אשפה, היא יורדת. הקבלן, עכשיו יעל צריכה לבוא לתת לנו את האינדיקציה שמסעית מספר 78775 שנכנסה בשעה 006 מהכניסה הדרומית של נתניה הייתה ריקה, כי לפעמים מה הם עושים? כבר באים עם טונאז' ממקום אחר, נכון? ואז כשהיא תצא, יעל עם האלגוריתם החכמים שלה תגיד לך, תקשיב, המסעית הזאת היא פינתה 8 טון, אם בחשבון אחר כך הוא ישתת לך 12 טון תפעיל עליו כנס. וככה הטכנולוגיה אמורה לבוא ולשרת אתכם מקצה לקצה. עכשיו תבינו, משפט אחרון, הבעיה הכי גדולה שעכשיו אנחנו יושבים ומה שנקרא בנינו פה ביחד איזשהו use case אחד מתוך עשרות אלפים. אין שום אפשרות ברמה הכלכלית לבוא ולייצר את כל התרחישים באשר הם, ובגלל זה בעתיד, זה שסיפרתי לכם שיהיה בעוד כמה שנים, התוכנה כבר תחשוב על התרחישים לבד, ואתם תתרכזו בלעשות בבוקר את הקפה הכי טוב שאתם יכולים לעשות. החלום שלא יתגשם אף פעם, אבל עדיין מבחינתנו השמיים הגבול, וכנראה משם גם יגיעו אלינו הרבה אמצעים וטכנולוגיות, אבל זה גם הרבה יותר ממשי ממה שאנחנו חושבים. אני שוב רוצה להודות לך יואב ולך יעל, תודה לעודד חברי, תודה מכובדיי, שנמצא תמיד, שתמיד נמצא לצידנו. בוודאי. Thank you.
אני רוצה להוסיף על השאלה שלך, ותכף יואב יאמר. כרגע מה שדיברנו זה, דיברנו על תשתיות של הרשות, וציינתי מקודם את התושב, ואני, בוא נגיד הרודמפ שאנחנו רואים את זה לנגד עינינו, שהתושב הוא חלק מהעיר. זאת אומרת, יהיו תשתיות שגם התושבים יוכלו לקחת חלק. זאת אומרת, לתת הרשאות לדווח מתוך השטח בצורה אוטומטית, כמו היום שאתה הזכרת יישומון, אז אתה בדיסקליימר יש לך את האפשרות, אוקיי, אני מוכן שתיכנס לתמונות שלי, אחרת אתה לא יכול להתקין את היישומון. כנ"ל גם פה, אתה כתושב שאכפת לך מהעיר ומאיכות החיים שלך, תוכל ולבוא ולתת לטלפונים או לכל מיני אמצעים טכנולוגיים אחרים שיהיו, שישדרו לאותה הרשת, וכמו שיעל ובעצם יואב אמרו, ללקט את כל הדאטה הזה, ויהיה בעצם מנגנון אחד שיהיה מבוסס על הנתונים ויקבל את ההחלטות וייצר לך את התרחישים ואת הפתרונות מהשטח. ואני אתן ליואב קצת ליעל. בשלב הזה אנחנו ממש לא מדברים על שום יישומון, אנחנו מדברים על דאטה שמוציאים מתשתית של עירייה, זאת אומרת ממצלמות שקיימות או מחיישנים. לא נכנסים לאף אחד לטלפון, לא רוצים להיכנס לאף אחד לטלפון, אין צורך. צריך גם לנטרל את כל מה שקשור לצנעת הפרט, למרחב הפרטי. גם היום נעשות מדידות באמצעות לוויינים או באמצעות רחפנים של מדידות שטחים לטובת ארנונה, אז יודעים לנטרל את אותן תמונות. לא, אני מניחה שלא בדיוק מעלים תמונות עם אותה תושבת שיושבת במרפסת ומשתזפת באותו זמן, או הפוך, מישהו או איזה גבר שנהנה עכשיו מלשתות בירה ערום במרפסת. צריך למצוא את הדרכים לנטרל את זה. זה חלק מחובת מי שמשתמש בטכנולוגיה לצנעת הפרט. אני אענה ממש בקצרה. השאלה שלך היא מאוד נכונה, היא מחלקת לשני חלקים. בחלק של הדאטה, של הנתונים, יש שם רגולציה מאוד ענפה בעולם בעקבות כל מה שקרה בגוגל, ובכלל, בעיקר באירופה, יש רגולציה מאוד מוסדרת איך מפרידים את הנתונים מהבן אדם. הבעיה היא, עוד פעם, אצל יעל, בניתוח של הוידאו. כשאנחנו היום שמים, כשאנחנו שמים מצלמות במרחב הציבורי, אתה צודק שיש באמת בעיה של צנעת הפרט, אבל יש המון המון טכנולוגיות מעולם הבינה המלאכותית, שיודעות לבוא ולטשטש אנשים, ובעצם להוציא מהתמונה את המידע המעניין, ולמחוק את התמונה. בצורה כזאת שצנעת הפרט לא תיפגע, ובסופו של דבר התועלת שאתה כאזרח אמור להפיק מהסיפור הזה גבוהה מהסיכון הקטן שתיפגע. אז כבר אמרנו, מדע בדיוני, ואנחנו ממשיכים, ותודה גם לכם שבאתם ושמעתם אותנו, וניפגש בהמשך.